יאללה, בוא נעשה אותו. האחרון שלך. יאללה, תמיד אני לא תלכת לחתוך. נודד החבילה המוזרה כבר. מה, אתה יודע אם החבילה עוברת? ברור. החבילה עוברת? ממש התקדמנו. תראי את הדבק. דבק. קופץ לבטן. יכולת מלא מנטוס. חתכתי לעצמי את הלשון, נשכתי אותו. לאפו. מוכנים אחרי כמותך? בדבק? ידעתם שזה דבק לציפורניים ואנחנו פשוט מדבקות איתו? תראו, בוא נצא שתי הערות מהגבות. למה ככה למה? תעשי באמצע. עיגול. שוב, תתעלת לי חבר'ה. אתם יודעים להדע הכי מעצבנת? מי? לא יודעת מי זאת שיילי? איזה שיילי את מתכוונת? לא רוצה לומר. שהשיילי השנייה לא תעלה והשיילי הזאת לא תעלה. אבל שיילי השנייה לא וזה יכול להיות שיילי גם חברה שלי לא מהכיתה. לא, יש לך שיילי חברה לא מהכיתה? כן. מי זאת? לא מכירה אותה. שני דבקים. טוב, לדרך. רגע, הכנתי. טוב. מהגבות אני אשים לכם אחד שתראו שלכם טוב. מהגבות, שמעתם? מהגבות. תלוי, תתכנסי הלורות. הלכתי לקוסמטיקאית שתגדול לי שיער. ביי ביי, נעשה חלק 2. ביי. טוב, זה לא חלק 2, זה חלק 5. ביי.